наверху видите клин. Это сейчас молодые семьи облетают этих птенцов с ледки. Видите, они по парам, по три. Потом они, вот эти семьи, собираются в такие клинья по 10-15. И вот где-то через 2-3 недели они уже будут отрабатывать маневры клиньями по несколько сот особей в каждом. И уже после где-то недели вот таких совместных полетов они начинают такими огромными клиньями лететь дальше на небо. Симу лев, мамаш, мяля каним, мерафеф ло парпу. Уэм это? Ельса сау типа, улэ нектос ото? Ине, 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 ахшаб мулену. אוקיי, רואים? פרפור עקוד זה סוג של שלדג, הוא מרפרף מעל המים, מחפש דג, הופ, צלל. תפס או לא תפס? מה אתם אומרים? תפס. אם הוא מנסה עוד פעם, זה אומר שהוא לא תפס. אם הוא עף לקנים לאכול, אז זה אומר שהוא תפס. הוא תופס 1 ל-10, אוקיי? לא, יצא קל, הוא יצא קל. לדוג בצורה הזאת, 1 ל-10 הוא מצליח לתפוס דג. לא יצא כבד, אפשר לדעת משהו. אני לא יודעת, הוא הולך פה בדרך. אולי הוא בלע אותו בשביל... כן, תראי לי. בטעות. אף אחד לא יודע. לציפורים יש חוש ראייה מאוד מאוד טוב, אוקיי? תחשבו, הפרפור הזה, מהגובה, כמו שראינו אותו, יודע להסתכל למים ולמצוא את הדג. אוקיי, ועדיין הוא צריך לעשות את החישוב הזה, כי הדג לא באמת נמצא איפה שהוא נראה, אוקיי? כי יש קרני שמש שקצת... מסיתות לו איפה הוא נמצא, אז הוא עושה את התיקון הזה במוח כבר אוטומטי. לאט לאט למים. Чего ты заслужил, зритель, это все бесплатно. הלבנים עם המקור במים, שימו לב רגע מה הם עושים במים. הם מנסים לצוד, מה הם צדים? סרטנים קטנים, בדיוק, זה לא דגים, זה כל מיני בעלי חיים קטנים כמו סרטנים קטנים שחיים בבוץ. בדיוק, הם צורקים את הבוץ וברגע שהם רוצים הם מקפיצים את זה, שימו לב. אופ, בדיוק. אז אלה נקראים קפנים, יש להם מקור ארוך, ולקראת הסוף שלו הוא טיפה רחב, מזכיר לנו כמו כף. אוקיי, ואז הם נקראים קפן, קפן לבן, כי יש לו כף. אוקיי, גם באנגלית זה ספונביל. העוף הזה, הקפנים נודדים בקבוצות קטנות יחסית. הם נמצאים פה כל החורף, בקיץ הם באירופה. אוקיי, הם לא כאן בקיץ. עומדת לה עוד אחת שמה. טיפה יותר בישנית, אתם רואים אותה? היא פחות זזה. מי זאת? לא, לא, מצד שמאל. כן, אז זאת הענפה, היא נקראת לבנית גדולה. בסדר? מקודם ראינו את הענפה האפורה, זאת היא לבנית גדולה, אבל הן שתי ענפות.
ואם נלך רגע מעק הפנים טיפה ימינה, אז יש באמת אגור אחד שעומד במים. ואם תסרקו טיפה יותר עמוק בגדה השנייה, אפשר גם לראות שני סכנאים. פליקנים, כן. ממש ליד הקנים. Выдра по берегу идет. Вон где последняя цапля самая дальняя. Вот рядом к ней подплывает. Вдоль зелени. אתם מבינים מה הגובה של הגוף מים הזה, חבר'ה? כן. זה כלום, בדיוק. יש פה מקסימום אחרי הגשמים שירדו ביומיים.